אז ערב טוב לכולם, אנחנו בהילולה של מוצאי ההילולה ויום ההולדת של אדמו"ר האמצעי וליל חג הגאולה של אדמו"ר האמצעי, זכותו להגן עלינו. אנחנו לומדים היום שיחה לפרשת ויצא מתוך ליקוטי שיחות חלק א' עם נקודות מהרב, מגיעות מהרב סביב השיחה. אז קצת טיפה רקע על פרשת ויצא. אחד הדברים שמחיצוניות מאוד מעניינים בפרשת ויצא, זה כשמסתכלים על הפסוקים, כשמסתכלים על הסדר של הפרשה, אז רואים שהפרשה היא פרשה נדירה, בחומש בראשית יש עוד פרשה אחת כזו, פרשת מקץ, אבל נדיר מאוד למצוא פרשות כמו הפרשה הזו, כמו פרשת מקץ, פרשות שהם כולם פרשייה אחת. לאורך כל הפרשה אין סימנים של פתוחה ושל סתומה, גם שיקרא את הפרשה מתוך ספר התורה, אז יראה שבעצם יש לנו כאן רצף של פרשה אחת, מתחילה ועד סוף. פרשייה אחת, בגלל שבאמת גם הסיפור, גם התוכן, זה נראה שזה הרבה הרבה סיפורים, אבל כל הסיפורים הם חלק מסיפור אחד. כל הסיפורים בפרשה שלנו מתחילת הפרשה, כאשר יעקב יוצא מבאר שבע והולך לחרן, ועד הסיום של הפרשה, כאשר הוא כבר מתקרב לארץ ישראל, ופוגשים אותו מלאכי אלוקים. כל הפרשה זה סיפור אחד ארוך, סיפור איך מקימים בית, ולא סתם בית, איך מקימים בית בישראל, איך ישראל, אבינו, יעקב אבינו, שהוא ישראל, איך הוא מקים בית בישראל, איך הוא מעמיד את המשפחה היהודית, לא נגיד המשפחה היהודית הראשונה, אבל הוא המשפחה היהודית הראשונה שכל הילדים יוצאים כמו שצריך, הולכים בדרך. כתוב על יעקב אבינו שמיטתו שלמה, מהפרשה של יעקב לומדים הרבה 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 עניינים שקשורים לענייני נישואים, לענייני שמחות וכדומה. זה פרשה מיוחדת, פרשה שכל כולה סיפור של בניית בית בישראל. והפלא הגדול, שכאשר יעקב אבינו רוצה לבנות בית בישראל, אז הייתי חושב שצריך להשקיע הרבה בקדושה, באמת הוא גם משקיע בקדושה, הוא מטמין את עצמו י"ד שנה בבית המדרש של שם ועבר, אבל הנקודה העיקרית שאנחנו רואים, זה שהוא צריך לעשות עבודה של ניסיונות, יש לו יציאה, הוא יוצא מבאר שבע, שהזוהר מסביר שבאר שבע זה מקום קדוש, מקום מיוחד, זה על שם השבועה, על שם הבארות, ולאן הוא הולך? הוא הולך לחרן, שזה מקום לא טוב, חרון אף של עולם. כלומר, יעקב אבינו יוצא למציאות, והיציאה למציאות היא לא יציאה קלה, נספר אם אנחנו כבר נמצאים בימי השמחה של אדמו"ר האמצעי, נספר סיפור על אדמו"ר האמצעי בעצמו. מסופר שאדמו"ר האמצעי היה יהודי שהיה מופשט מהעולם. יהודי שממש ממש היה מופשט מהעולם, יש הרבה סיפורים. הדבר שהכי אהוב עליו זה היה חסידות, והרבה חסידות, חסידות בשופי. גם מאמרי החסידות של אדמו"ר הזה, כן. של אדמו"ר האמצעי אלה מאמרים שהם באריכות גדולה ובעמקות גדולה. מסופר שפעם ראשונה שהציעו כמו כמעט כל הרבים, אדמו"ר הזקן עד הרבי הרש"ב, התחתנו סביב גיל מצוות, 13, 14, 15 זה היה גיל הנישואין, הרבי ריאץ היה הראשון שהתחתן בגיל 17, שזה היה גיל מאוחר יחסית לשאר האדמו"רים שלפניו. ואדמו"ר האמצעי גם הוא התחתן סביב גיל בר מצווה. בפעם הראשונה שהציעו לו איזה שידור, אז הוא אפילו לא שאל מה ומי, הוא ישר הסכים והלך כבר ללבוש בגדי שבת, התכונן לבור. לא יודעת מי בדיוק הקלה, וכאשר התברר לו שבסוף השידוך לא יצא לפועל אותו שידוך, אז הוא מאוד התאכזב. כי הוא אמר, כבר ציפיתי וחיכיתי לשמוע את מאמרי החסידות של אבא, כל החסידות שאבא יגיד בשבע ברכות. בהמשך, כאשר כן היה השידוך שיצא לפועל, אז אבא שלו, אדמו"ר הזקן, הדריך אותו לפני החתונה, ולמד איתו שיעורים,
על גבי שיעורים, הסביר לו את העניין שנישואים בעצם זה ירידה למציאות, ירידה, כניסה לתוך העולם, כניסה לתוך המציאות, בלשון חז"ל זה חוט דרגה, נחוט דרגה ונעשי איתה, אתה צריך לרדת דרגה, לרדת מדרגה ולשאת אישה, ואדמור הזה כן הסביר לו את כל הירידה הזאת, וכולו וכולו. וכשהגיע ליל החתונה, אחרי החתונה, נכנס לחדר השנה, ואחרי כמה דקות יצא משם מבועת, מקיא כולו, לא הזדעזע מהרעיון, הזדעזע מכל ה... מעצם הרעיון הזה. ואבא שלו שאל אותו מה קרה, אבל אני הסברתי לך שצריך לרדת לעולם, שמתחתנים, אז הוא אומר, כן, אני רק לא חשבתי שזה כפשוט או בגשמיות, לא חשבתי שזה ממש, חשבתי שזה ברוחניות. ואז אבא שלו צריך לתת לו עוד שיעור, להסביר לו שזה גם בגשמיות ממש, כשמתחתנים אז יורדים לירידה לעולם, היא צריכה להיות גם ירידה בגשמיות ממש. ויעקב אבינו, הוא יוצא לדרך הזאת של ירידה לעולם גשמי, הוא מתחתן, הוא מגדל ילדים, הוא מטפל בילדים, הוא מפרנס את המשפחה שלו, הוא עובד, עובד ביום ובלילה, כמו שהוא מתאר את זה אחר כך ללבן, כשהוא מספר לו איך הוא עבד בכל כוחו, גם להבנות, כי בכל כוחי עבדתי את אביכם, עד כדי כך שכשהרמב״ם רוצה ללמד אותנו איך פועל נאמן צריך להתנהג, אז הדוגמה שהרמב״ם מביא, זה הדוגמה של יעקב אבינו, אחד שעובד בכל כוחו, שהוא מתמסר בכל כוחו, בכל הכוח שלו, וזו הנקודה העיקרית שאנחנו ננסה בעזרת השם להתבונן הערב, להסתכל איך בדיוק רוחניות גבוהה של יהודי כמו יעקב משתלבת עם עבודה יומיומית, וזו לא סתם עבודה, אלו ניסיונות יומיומיים, לאברהם אבינו היו 10 ניסיונות, ליצחק אבינו אפשר להגיד שהוא היה שותף בניסיון העקדה, אז במילא העקדה זה היה ניסיון אחד, ליעקב אבינו היו אין ספור ניסיונות יומיומיים, ניסיונות קטנים, ניסיונות סיזיפיים, שליוו אותו לאורך כל החיים, הוא מבחינתו עומד בניסיונות, אבל כשהוא מגיע לפרעה, אז הוא אומר, שאיך, הוא שואל אותו איך החיים, הוא אומר, מעט ורעים היו ימי שני חיי מגוריי, תאר חיים לא קלים ולא פשוטים, ובכל הניסיונות האלה, בחיים האלה, יעקב אבינו הוא עומד בהם, והוא עומד בהם בהצלחה ובשמחה, איך הוא יוצא לדרך, וזה אנחנו נתבונן בעזרת השם עכשיו, נפתח את השיחה, נעלה את השיחה למסך, ירצה השם. בסדר. אני אתחיל לקרוא מהשיחה. פרשת ויצא. פרשת השבוע פותחת, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. כאן, כפירוש רש"י, חוזרת התורה על סיום הפרשה הקודמת. כבר בסוף פרשת תולדות, אז מסופר שיעקב הלך לחרן, וסתם ראה שיעקב הלך לחרן, וסתם התחתן עם מחלת בת ישמעאל, הוסיף רשעה על רשעתו, על רשעותיו, וכל התיאור של יציאת יעקב מופיע כבר בסוף פרשת תולדות, אבל כאן התורה חוזרת שוב פעם, היא מתחילה כאילו את הסיפור מחדש. עם כל זה שלמדנו שיעקב כבר יצא, שוב פעם התורה מספרת לנו שהוא יוצא, היא מתחילה את הסיפור מהיציאה של יעקב מבאר שבע. זאת אומרת, הסיפור הגדול הזה שאמרנו שיש לנו כאן, הוא סיפור שמתחיל מחדש ביציאה של יעקב, למרות שהיציאה כבר מוזכרת. אני ממשיך בשיחה, בתורה יש משמעות לכל, אפילו מאוד מיותרת מלמדות הלכות שלמות. כל שכן שעניין שלם, נשמע מספר פעמים, בוודאי משמש הוראה לדורות, לכל זמן ולכל מקום, ואף לזמננו זה, שכן, התורה היא נצחית. לשם באר שבע, נותנת התורה שני נימוקים, למה באר שבע נקראת ככה? באר שבע כבר נקראה ככה בימי אברהם, ואחר כך שוב, בפרשת תולדות שוב מזכירים שקוראים למקום באר שבע. אז מה הם שתי הסיבות לכך שבאר שבע נקראת ככה? א', בגלל השבועה
שהייתה בעת קריטת הברית בין אבימלך לאברהם, אז לפי הפירוש הראשון באר שבע, זה מלשון שבועה, בעת משום הבאר השביעית שנחפרה לאחר השלום עם אבימלך, שזה כבר בדור של יצחק. יצחק אבינו חופר שבעה בארות. איך הוא חופר שבעה בארות? כשאנחנו מסתכלים בתורה, בפרשת תולדות, נראה שהוא חפר רק שלושה בארות, ואחרי זה תרבי, יש שם את עסק, סתנה ורחובות, ולאחר מכן, אחרי השבועה, אז מוצאים העבדים של יצחק באים ומבשרים לו, שמצאו באר אחרת, ולבאר האחרת הוא קורא שבעה. אז איך אנחנו, בסדר, אז ספרנו ארבעה בארות, אלא חז"ל מסבירים ששלושת הבארות, הרי כתוב שיצחק חפר חזרה את אותן בארות שאבא שלו חפר, והפלישתים סתמו אותן, ושלושת הבארות שהוא חפר מחדש, הבארות של אבא שלו שהוא חפר מחדש, כל אותן בארות שהוא חפר אותן נחשב שהקריאה גם, שהוא כביכול קרא אותן, והבאר השביעית שקוראים לה שבעה, היא בעצם אחרי שלושה בארות של אבא שלו, שהוא שחזר, חפר מחדש, ועוד שלושה בארות, עסק, סתנה ורחובות, שאלו בארות חדשים שהוא חפר, והבאר השביעית, שבעה, היא בעצם נספרת כשביעית, ועל שמה, על שם הבאר הזאת, זו סיבה נוספת שעל שם הבאר הזאת היא קוראים לבאר שבע, באר שבע. שני הטעמים, אומר הרב, אנחנו ממשיכים בשיחה, שני הטעמים מבטאים מצב של שלווה בישראל, בין אם זה שבועה, שיש בזמן קריטת ברית, או בין אם זאת היא הבאר השביעית, כל השניים חביבים, באר שחוזרים אותה אחרי שלום, באר שבע זה מקום של שלום, זה מקום של שלווה, זה מקום של שבועה, זה מקום טוב. ולאן יעקב הולך? וילך חרנה. עניינה של חרן הוא הפוך מכך. כפי שאומרים רבותינו זיכרונם לברכה, חרון אף של עולם. את המילה חרן, חז"ל דורשים מלשון חרון. לא סתם חרון, חרון אף של עולם, שזה המקום, עד כמה שבאר שבע זה מקום השלום, המקום של קריטת ברית של שלום, שלום עם בן אבימלך לאברהם, אחרי זה בן אבימלך ליצחק. לעומת זאת, חרן זה המקום של חרון, ולא סתם חרון. חרון אף של עולם, זה המקום הגרוע ביותר. יש מקשים, הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה ומצוות מידו המלאה והרחבה. עם כל פנייה שאנו פונים, ישנה מצוות עשה וענפיה. או שיש להיזהר מאחת משסתה מצוות לא תעשה וענפיה. אנחנו הרי מוקפים בתורה ומצוות החיים שלנו, על כל צד ושל מה שאנחנו לא נעשה, יש לנו הוראה בדיוק בתורה איך צריך לעשות את זה ואיך לא לעשות את זה, ממה צריך להיזהר וכדומה. הקדוש ברוך הוא מילא את החיים שלנו בתוכן של תורה ומצוות. אז אם זה כך, אם הקדוש ברוך הוא נותן לנו כל כך הרבה תורה ומצוות, מה היינו מצפים? היה לו איפה לסלק מאיתנו את הדאגות. אם אני רוצה שעובד שלי יעבוד טוב, שהתפוקה של העובד תהיה תפוקה טובה, אז אני משתדל לדאוג לו לתנאים הכי טובים, לדאוג שלו מיזוג אוויר, שתהיה לו אולי איזו מכונת קפה במשרד, שיהיה לו עובד את כל התנאים הכי טובים שלו להתנהל, וקל וחומר, אם הוא לא סתם עובד, שעובד משמונה עד ארבע, אלא אם מישהו הוא עובד במשרה מלאה, הוא עובד כל הזמן, ביום ובלילה, אז בוודאי שאני רוצה לתת לו את התנאים הכי טובים, את התנאים האופטימליים, לכך שהוא יוכל לבצע את המשימות שאני מטיל עליו. והנה הקדוש ברוך הוא, נתן לנו עבודה שלא נגמרת, ושחיי התורה והמצוות מקיפים את האדם, מיום גילחו מבית אמו, מהרגע שאנחנו נולדים, אנחנו מוקפים במצוות, על כל צד ושאל, תורה שאומרת לנו איך, אנחנו פותחים שולחן ערוך, הוא אומר לנו באיזה שעה צריך להתעורר, ומה צריך לעשות ברגע שמתעוררים, ואיך עושים כל דבר, איך לובשים את הבגדים, ואיך הולכים לשירותים, כל דבר, כל פרט ופרט, התורה מלווה אותנו בכל נקודה ונקודה. אז מה הייתי מצפה? הייתי מצפה שהקדוש ברוך הוא ייתן לי שקט תעשייתי, שהקדוש ברוך הוא ייתן לי את התנאים האופטימליים לכך, שאני אוכל לשמור תורה ומצוות.
אומר הרבי פה בשיחה, היה לו איפה לסלק מאיתנו את הדאגות, דאגת הגלות, דאגת הפרנסה וכו', כדי להקל על קיום המצוות. ואף יתרה מזו, אם הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר רוצה שאנחנו נעבוד אותו ונעשה את המצוות, אז מה שהוא יעשה? שהוא יביא להביא לידי כך שלא יהיה לנו כל מגע בענייני העולם, כדי שנשאר יותר באוהלה של תורה, אם השם רוצה שאנחנו נלמד תורה, ושאנחנו נעשה מצוות, ושהקדוש ברוך הוא יעזור לנו להתנתק מהעולם, שיעזור לנו להתנתק מהמציאות, שנוכל כל היום לשבת ולמוד תורה ולקיים מצוות, זה הדבר הכי הגיוני שהייתי מצפה כביכול מהקדוש ברוך. בקשר לכך, ממשיך הרבי בשיחה, בקשר לכך מספר את התורה על דרכו של יעקב. ומה זאת אומרת יעקב? זה לא רק דרך פרטית של יעקב, אלא זו, סליחה, זה לא רק דרך של יעקב, אלא זה דרך של עם ישראל, יעקב אבינו, הוא בעצם האבא העיקרי, הדומיננטי של עם ישראל, כמו שרבי אומר כאן, על דרך ישראל בתארתם, כפי שהם כבר לעצמם, לא כאברהם שיצא ממנו ישמעאל, ולא כיצחק שיצא ממנו עשיו, כי אם כיעקב שמיתתו שלמה. יעקב אבינו, הוא בעצם מנחה לנו את הדרך, כל מה שאבות עשו זה מעשה אבות סימן לבנים. וליעקב אבינו הוא מנחה אותנו בדרך נכונה, בדרך המתאימה. ואז מה התורה מספרת לנו? מה קורה כשיעקב הולך להתחתן? כאשר עמד יעקב להינשא לבנות את בית ישראל, נאמר לו לצאת מבאר שבע. לעזוב גם את ישיבתם של שם ועבר, הוא היה 14 שנה בבית המדרש של שם ועבר, ובסופו של דבר הקדוש ברוך הוא אומר לו, תצא מבאר שבע, תצא גם מבית המדרש של שם ועבר, לאיפה אתה צריך ללכת? וללכת לחרן, חרון אף של עולם, לקפוץ למים של הניסיונות, למים הזדונים, לך תתמודד. לפני שעמד להקים את עם ישראל, היה באפשרותו, ולא רק שזה היה באפשרותו, היה צריך להיות בבאר שבע, במקום של גילוי אלוקות, במוחש, בו קל לקיים מצוות וקשה לעבור עבירות. זאת אומרת, הוא מגיע ממקום כמו באר שבע, ומתוך המקום הזה אומר לו, הקדוש ברוך הוא לצאת, אבל כדי לבנות את בית ישראל, היה צריך לצאת מבאר שבע, ולבוא לחרן, למקום של העלם והסתר אלוקות. למה חרן נקראת חרון האף של עולם? זה המקום שבו העולם, בלשון העלם, מבטא את הקושי הכי גדול שהוא מייצג. את החרון האף, את הכעס, את הריחוק, את הריחוק מאלוקות. כל עולם ככה, אומר הרבי, גם עולם בלבד הוא כשמו בלשון העלם. בכל שכן, מקום שהוא חרון האף של עולם. מקום בו קל מאוד להיקשר בעבירה. וקשה מאוד לקיים מצווה. ומתוך כך שעמד בניסיונות, בנה את בית ישראל ומיתתו שלמה. כלומר, הקדוש ברוך הוא נותן ליעקב ניסיונות יותר ממה שהוא נתן לכל אדם לפניו. אמרנו שלעומת אברהם אבינו, שהיו לו 10 ניסיונות עיקריים, אצל יעקב אבינו הניסיונות הם ניסיונות יומיומיים. הוא צריך לחיות בחרון אף של עולם בחרן. הוא מוקף באנשים שליליים, הוא מוקף במציאות קשה ולא נעימה, הוא מתמודד עם ניסיונות יומיומיים, אבל דווקא המידה הזאת בניסיונות, אמא שנותנת לו את הכוח לבנות את בית ישראל, אמא שגורמת לכך שמיתתו שלמה, שכל הילדים שלו יוצאים כמו שצריך, מה הייתי חושב? הייתי חושב שבשביל שכל הילדים יצאו שומרי תורה ומצוות, אז אתה צריך לפחות להיות לא במאה שערים, אז לפחות בבאר שבע, לפחות במקום, שהוא מקום טוב וחיובי, עם סביבה חיובית. אבל דווקא יעקב, שהוא מגדל את הילדים שלו במקום הכי גרוע שיכול להיות בחרן, בחרון האף של עולם, דווקא הוא כל כך מתמסר לגידול הילדים, וההתמסרות הזאת, כמו שאמרנו קודם, היא באה גם יחד עם ההתמסרות לעבודה גשמית. עם זה שהוא עובד את לבן בכל כוחו, בבוקר ובלילה וכל היום, ותידד שנתי מעיניי, הוא כל היום מתמסר לעבודה של לבן, ביחד עם זה, הוא מגדל דור ישרים יבורך, הוא מגדל ילדים שברוך השם זוכים להיות
אלה שבונים את עם ישראל, זוכרים, הם בני ישראל, הבנים של יעקב, מיטתו שלמה, כל הילדים האלה שגדלים בחרן, באותו חרון אף של עולם, הם ברוך השם זוכרים להיות ילדים יהודים, חסידיים, ילדים טובים, וקשרים בדיוק כמו שצריך. וזה מגיע מאיפה מתוך אותם ניסיונות. ממשיכים בשיחה, זו גם הוראה לכל איש ישראל. אך ורק על ידי כך שיש לו ניסיונות, הוא מתגבר עליהם ועומד בהם, בונה הוא בית יהודי, בית מאיר וחם. אנחנו לא מחפשים ניסיונות. כל בוקר אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שהוא לא יביא אותנו לא לידי ניסיון ולא לידי ויזיון, אבל הקדוש ברוך הוא מזמן לנו ניסיונות. הרבה פעמים אנחנו מרגישים שבשביל מה לנו, אנחנו לא רוצים את זה. זה מוציא אותנו מאיפוס, זה כביכול מפריע לנו לעבוד את השם, אדמור הזה כן. מסביר בסידור עם דח, שאצל הקדוש ברוך הוא מפיל על בן אדם כל מיני תיקים, שאותו אחד יצטרך להתמסר ולהתפלל איזו תפילה חפוזה בחוסר ריכוז, בחוסר יישוב הדעת, אבל התפילה הזאת, הוא אומר, יותר חשובה לפני הקדוש ברוך הוא, מאשר שאותו יהודי היה מתפלל בדבקות עצומה. אותה תפילה שמגיעה מתוך הניסיונות, זו התפילה הגדולה והמיוחדת. סדר הדברים צריך להיות כפי שמסופר בהמשך הפרשה. עכשיו רבי ממש מסביר את הסדר, איך מקימים בית, מה עושים? בשעה שיעקב הלך לחרן, היה צעדו הראשון, והפגע במקום. הוא עמד להתפלל. יעקב אבינו מתחיל עם תפילה, ולא סתם עם תפילה, עם תפילת ערבית. חז"ל תקנו, אנשי כנסת הגדולה, תקנו שלוש תפילות, כנגד התפילות ששלושת האבות תקנו. שחרית כנגד אברהם אבינו, מנחה כנגד יצחק אבינו, וערבית כנגד יעקב אבינו. מה ההבדל בין התפילות? תפילת שחרית זו תפילה שמתפללים אותה על הבוקר, לפני עסקים, לפני עבודה, לפני הכל בן אדם מתעורר בבוקר, הראש שלו צלול, מרענן, הוא עומד, הוא מסתכל, מביט בשמיים, ועל שם טוב אומר שלהתבונן בשמיים לפני הנץ החמה, זו סגולה ליראת שמיים. אז יודי כמה מוקדם בבוקר, הולך למקווה, לומד חסידות, הראש שלו צלול, מתפלל שחריס בעריכות, זו התפילה שמה מבין אותי כן. תפילת מנחה, תפילה של יצחק שיצא לסוח בשדה לעת ערב, זו תפילה לכאורה הפוכה. כתוב בלוח היום הם שמה מעלה של... תפילת מנחה, כתוב שלא נענה אליהו אלא בתפילת המנחה. תפילת מנחה זו תפילה שאני עכשיו באמצע השיטפון, באמצע הזרימה של העבודה, באמצע התרוצצות, באמצע הכל, אבל תכף שקיעה, צריך לעצור את הכל. אני עוצר את כל הגשמיות שאני מתרוצץ בתוכה לאורך כל היום, עוצר את הכל, תופס איזה פינה, הולך לבית כנסת, ומתפלל תפילת מנחה. והתפילה שיעקב אבינו מתפלל, תפילת ערבית, היא כבר תפילה של סוף היום. כתוב שאנשי כנסת הגדולה בתחילה הם תקנו את תפילת ערבית בתור תפילת רשות. אבל בהמשך כל ישראל קיבלו עליהם כחובה. כשאני מסתכל על הביטוי הזה שקיבלו אותה כרשות, אני חושב שזה איזה בונוס, שחיס ומינכה. שתי התפילות הראשונות אני חייב להתפלל. תפילת מנחה, תפילת ערבית, זה כבר רשות, זה בונוס, אני רוצה שעות נוספות, אני יכול להתפלל תפילת ערבית. אבל המשמעות של תפילת ערבית היא הרבה מעבר לכך. כשאני מסתכל על המילה רשות, אז חוץ מאשר שתפילת ערבית בעבר הייתה תפילת רשות, מעיקרה היא תוקנה כתפילת רשות, אז יש לי את ענייני הרשות. מה זה ענייני הרשות? ענייני הרשות, אלה כל העיסוקים שלי, שהם כביכול התחום האפור, אין תחום אפור כזה באמת, אבל אלה כל הדברים שהם לא אסורים, ושהם לא מצווה, הם נקראים ענייני רשות. דווקא הייתי חושב שדווקא תפילת מנחה, היא אותה תפילה שהיא קשורה לענייני הרשות, אותה תפילה שאני עוצר באמצע היום, אבל תפילת מנחה, היא לא תפילה שמלמד אותי איך להתמודד עם ענייני הרשות. תפילת מנחה היא כנגד ענייני הרשות. תפילת מנחה אומרת לי שבאמצע יום העבודה אני עכשיו מפסיק את הכל. אין כרגע יום עבודה, עכשיו יש רבע שעה 20 דקות של תפילת מנחה, אני שם את הכל בצד
אני עכשיו מתמסר לתפילת מנחה. תפילת ערבית היא משהו אחר. תפילת ערבית היא התפילה שבה אני לומד שאת ענייני הרשות אני יכול גם להעלות אותם. אני לא רק צריך לעצור אותם בשביל להתפלל, אני לא רק מתפלל לפני שאני קופץ לתוך המים הזדונים של העבודה של ענייני הרשות, אלא אני מכניס את הקדוש ברוך הוא, אני מגלה את הקדוש ברוך הוא בתוך ענייני הרשות. מה קורה אצל יעקב אבינו? מה קורה אצלו אחרי שהוא מתעורר שם? הוא הולך לישון, קודם כל מתפלל, אחרי זה הוא הולך לישון, תסביר מה קורה עם האבנים והכל. אבל הוא קם, ויקץ יעקב משנתו ביומר, מה הוא אומר? הוא אומר, אכן, כתוב ויראה, כתוב שהוא הייתה לו יראה, ואז הוא אומר, אכן, יש השם במקום הזה, יש השם במקום הזה, יש הוויה במקום הזה, בגימטריה ישראל. ולכן יש הוויה במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. מה הוא בעצם אומר? הוא אומר, אני יצאתי מתוך יראה גדולה. יצאתי עם פחד מלהתעסק בעולם, ומה אני רואה? אני רואה שגם בעולם הזה, גם בדרך לחרן, יש הוויה במקום הזה. הקדוש ברוך הוא נמצא גם בענייני הרשות, גם בתפילת הרשות, גם בענייני הרשות, גם בחרן הקדוש ברוך הוא נמצא. הקדוש ברוך הוא מלווה אותי בכל מקום, ומה אני צריך לעשות? אני צריך לגלות בכל דבר, גם בדברים שנראים לי שליליים, גם בדברים שנראים לי חיצוניים ותפלים, דברים שלא הייתי רוצה בכלל לעסוק, שהייתי מעדיף לוותר, אבל בהשגחה פרטית, הקדוש ברוך הוא נתן לי אותם, כדי שאני אעבוד איתם, גם בדברים האלה יש הוויה במקום הזה, יש כאן גילוי, לא, זה לא שאלוקים, אז הוא אומר, בית אלוקים, שער השמיים, אבל יש הוויה, מה זה הוויה? זה שמרים, זה גילוי, הקדוש ברוך הוא מגלה את עצמו, אני צריך לתרבית, לגלות את הקדוש ברוך הוא, בכל אותם ענייני רשות. אז עוד פעם, נחזור לשיחה. הרבי אומר שהדבר הראשון שיעקב עושה בדרך לחרן, ויפגע במקום. מה זה ויפגע במקום? הוא עמד להתפלל. ולכאורה, אדם הולך לחרן כדי למצוא את זיווגו, צריך בראש ובראשונה ללמוד את שפת המדינה המנהגת, איך הוא ידבר עם הקלה. הוא צריך ללמוד חרנית או ארמית, את השפה שמדברים בחרן, בפדן ארם. הוא צריך גם להתלבש מתאים, ללבוש את תלבושת המדינה, וכו' וכו'. ואילו יעקב, באחד דברים האלו, ועסק בעבודת התפילה, יעקב יוצא לחרן. והדבר שהוא עושה, דבר ראשון שהוא עושה, להתפלל. אנחנו ראינו את זה אצל אבא שלו. אבא שלו יצא לסוח בשדה, ואיך שהוא יוצא לסוח בשדה, על מה הוא התפלל? כתוב על זאת, התפלל כל חסיד אליך לעת מצו. מה זה זאת? זאת אישה, זאת הפעם יצא מהצמיים. אז יעקב אבינו גם זה דבר ראשון שהוא מתפלל, הוא אומר, נישואים חייבים תפילה. חייבים את התפילה, את ה... שמה זה תפילה? התפילה זה בעצם לבוא ולהמשיך את ההוויה לתוך המקום הזה, להמשיך את הקדוש ברוך הוא, להבין שכל מה שאני הולך, כל הגשמיות שאני נכנס לתוכה, אני צריך להמשיך לתוכה את השם. זה הדבר ראשון שצריך זה להתפלל. זה הדבר שהכי הכי חשוב כשניגשים לנישואים. כאמור לעיל, משמש הסיפור ביעקב, ככל סיפורי התורה, הוראה לכל הדורות. כשאחד הולך לבנות בית בישראל, עלול הוא לחשוב, תה, נחה, ואז אתה אומר, מלא עד עכשיו ישבתי ולמדתי תורה, ועסקתי בתפילה ובמצוות, הייתי בתלמוד תורה, בישיבה קטנה, בישיבה גדולה, בקבוצה, בסדר, למדתי עד עכשיו התעסקתי בתורה ובמצוות ובתפילה. אבל עכשיו זהו, אני מתכונן לנישואין. אך אתה, כשאני יוצא אל העולם, עליי להניח לכל זה, ולהתמסר ללימוד ולחיקוי מנהגי המדינה, לערוך מרוץ אחר תושבי המדינה הזאת וכו'. זאת אומרת, בן אדם יכול לחשוב שבתור אבק, אז הוא היה שייך לעניינים של תורה ותפילה. אבל צריך להיכנס לחיים, איך נכנסים לחיים, להתמסר, להיות כמו כולם, כמו התושבים בחוץ. את זה הרבי שולל כאן, על ידי מה שיעקב עושה, נאמר לו על כך, לא. לאיזו משימה יש להתמסר? לויפגע במקום, דבר ראשון לתפילה. אדרבה, דווקא אתה יש לו להתמסר לויפגע במקום, במידה יתרה מאשר עד אתה,
שכן כל העבודה שעד עתה, שעסק בתורה מצוות ותפילה, אינה מספיקה למצבו הנוכחי כשהוא יוצא אל העולם. כל התפילה שאתה למדת בתור, שאתה התפללת בתור בחור ישיבה, כל התורה שאתה למדת בתור בחור ישיבה, זה תורה ותפילה בשביל מישהו שהוא נמצא בתוך חממה של ישיבה. תורה ותפילה כאלה הן מחזיקות רוחנית את הבחור ישיבה, אבל עכשיו אתה יוצא החוצה, אתה צריך להתחסן הרבה הרבה יותר. כשאתה יוצא לעולם, אז אתה לא יכול להסתפק בתורה ותפילה שהיה לך בתור בחור, בתור רווק. שכן כל העבודה שאתה שעסק בתורה, מצוות ותפילה, אינה מספיקה למצבו הנוכחי כשהוא יוצא אל העולם. לניסיונות הגדולים, לאין ארוך על הקודמים, זה הניסיונות שמצפים. ועליו איפה להתפלל להשם שיעמוד בניסיון? זה כלל גדול לכל מי שרוצה לבנות בית. שעד רבה, שדווקא כשרוצים להקים משפחה, אז הפתרון זה לא, הדרך היא לא לבוא ולהגיד, בסדר, עכשיו אני צריך קצת לצאת מהאוהל של התורה והתפילה, אלא עד רבה, זה בדיוק הזמן להוסיף בתורה ובעיקר בתפילה, על כך שאני אזכה לעמוד בכל הניסיונות שעומדים לך. ד' כשיעקב היה בדרכו לחרה, ממשיכה התורה לספר, ויקח מאבני המקום, ויעשה מראש אותה, והוא לוקח מהאבנים, ומה הוא עושה איתם? שם אותם סביב הראש. רש"י מסביר, הסען כמין מרזב סביב לראשו, שירה מפני חיות רעות, הוא מקים איתם איזה הגנה מסביב לראש שלו, כשהוא לבישון, מהאבנים שחיות רעות לא יזיקו לו לראש. יעקב ידע היטב לאן הוא הולך, ושאף בדרך, עוד בטרם מגיע לחרה, מצויות חרות, חיות רעות. לפיכך נטל אבנים, והקיף בהן את ראשו כדי להישמר מן החיות הנאות. לכאורה, אומר הרבי, מקשה, לכאורה בלתי מובנת העובדה שיעקב הקיף באבנים את ראשו בלבד, ולא את שאר האיברים. ממה נפשה? אם היה לו ביטחון ושמח על הקדוש ברוך הוא, לא היה לו להקיף גם את הראש, אם הוא לא מפחד משום דבר, אז ישיר גם את הראש בלי אבנים, הקדוש ברוך הוא ישמור עליו. ואם לא רצה להזדקק לעניינים של למעלה מן הטבע, הוא לא רצה איזה משהו ניסי, היה עליו לשמור גם את הגוף ואת הרגליים. צריך אז לשמור גם על הגוף ועל הרגליים. למה הוא מקיף באבנים רק את הראש? בשביל להסביר את זה, הרבי עכשיו נכנס לנושא מאוד מאוד עמוק וחשוב, נושא שבחסידות, זה נושא שמאוד מעניין את כולם, כל מי שקצת מתעסק בפרנסתו, והמקורות העיקריים בחסידות מומלץ מאוד למי שרוצה קצת להרחיב. שני המקורות העיקריים זה הקדמה על השמחה ועל המוצאי, אנחנו אמרנו שאנחנו היום במוצאי יום ההולדת, והילולה של האדמו"ר האמצעי, ובתחילת חג הגאולה שלו, בין ט' לי' כסלו. אז האדמו"ר האמצעי מדבר על זה קודם כל בהקדמה של הספר שלו דרך חיים. יש לאדמו"ר האמצעי ספר, שאחד מהספרים שלו, שזה ספר של ענייני תשובה, הספר נקרא דרך חיים, ובהקדמה לדרך חיים, בעיקר אדמו"ר האמצעי, עיקר העניין שהוא מדבר שם, זה על השתדלות בפרנסה, שזה נושא שבאמת הוא מעניין את כולם, ומעסיק את כולם, הוא גם קשור קצת למה שיעקב עכשיו, הוא יורד לחרן, גם הוא עושה שם הרבה השתדלות בענייני פרנסה. אז המקור בחסידות למה שעכשיו הרבי יסביר, הוא נמצא שם בהקדמה של דרך חיים, ומקום נוסף זה בספר דרך מצוותיך, של הצמח צדק, שהוא החתן של האדמו"ר האמצעי, נכד של האדמו"ר הזקן, וחתן אחיין וחתן של האדמו"ר האמצעי, ובספר דרך מצוותיך במצוות תגלחת מצורע, שם גם הצמח צדק מתייחס מאוד לכל העניין הזה, של איך עושים השתדלות בפרנסה, כמה השתדלות צריך לעשות. כמו שנראה כאן, שלפעמים גם השתדלות עלולה אפילו להזיק, שיתר השתדלות עלולה גם להזיק. אז כל זה בעצם הקדמה. שוב, הרבי שאל שאלה, הוא שאל למה יעקב אבינו מקיף רק את הראש. ובשביל זה הרבי פותח פה את הנושא הזה של השתדלות בפרנסה. הדבר יובן על פי הנאמר, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. פסוק בתהילים, שעליו דרשו חז"ל, שגדול מי שנהנה מיגיע כפיו, שיתייגע בשביל הפרנסה, זה דבר חשוב,
יש בזה אשריך וטוב לך. כאן מדויק הביטוי בחסידות מדייקים כל פעם, יגיע כפיך דווקא. מה הכוונה יגיע כפיך? התעסקות בפרנסה אפשרית בשתי דרכים. א', יגיע כפיך, הראש פנוי ושקוע בתורה ועבודה, ואדם עמל לפרנסתו בידיו בלבד. זה עבודה שהיו בהרבה דורות, היו חסידים שרצו דווקא עבודות מהסוג הזה. עבודות כפיים, יש סיפור על חסידים שעבדו בבנייה, ובנו קיר, אחד עומד מצד אחד, השני עומד מהצד השני שלו, והם חוזרים מאמר חסידות תוך כדי, שמים בלוקים, מלט, מורחים, עוד בלוק, עוד מלט, ככה, והסולם עולים ועולים, כשהם סיימו את מאמר החסידות, הם גילו שהם בנו קיר בגובה 5 מטר, בלי חלונות, בלי דלת, היה צריך לפרק את הכל, אבל ככה צריכה להיות דרך העבודה רצויה, צריך שיגיע, אבל את מה צריך להיגע? צריך דווקא שיגיע כפיך, דווקא יגיע כפיים. הייתי חושב, אבל מה, אנחנו יהודים הם חכמים, ועדיף לעבוד עם השכל, בוודאי שכדאי לעבוד עם השכל, אבל לא בשביל פרנסה, אלא בשביל דברים אחרים. אז הרבי אומר שאפשרויות איך לעבוד. אפשרות אחת, יגיע כפיך, הראש פנוי ושקוע בתורה ועבודה, ואדם עמל לפרנסתו בידיו בלבד, זה נקרא יגיע כפיך. שהידיים הם האיבר החיצוני, ששם העמל נמצא. באפשרות השנייה, יגיע ראשך, הוא מסור לפרנסתו גם בראשו. כשהוא מסור לפרנסה בראש, זה לא הכוונה רק לכך, שהעבודה של מישהו היא עבודה שדורשת הרבה מחשבה, אלא הכוונה גם לכך שיכול להיות שהעבודה של האדם לא דורשת הרבה מחשבה, אבל הוא כל הזמן בראש שלו מנסה להתחכם ולחשוב על כל מיני תחבולות, איך אני מרוויח קצת יותר כסף, איך אני משפר את מה שאני עושה. יכול להיות שהעבודה שלו היא עבודת כפיים, אבל כל הזמן הראש שלו מונח במה? הראש שלו מונח באיך להרוויח יותר כסף, איך להתפרנס. וגם לצד השני, יכול להיות שיש מישהו שהעבודה שלו היא עבודת מחשבתית, עבודה שדורשת שכל, אבל הוא לא מייגע את הראש לכך. הוא מתייחס לזה, הוא חושב מה שצריך לחשוב, אבל זה הכל בחיצוניות. הוא לא מוסר את הראש שלו. אבל העיקר זה יגיע כפיך. וזו היה המשמעות של יגיע כפיך כי תאכל. ואילו הראש שקוע בתורה ועבודה. אז אם ככה יגיע כפיך כי תאכל, אז אשריך וטוב לך. מה זה אשריך וטוב לך? לא רק ברוחניות, כי אם גם בגשמיות. אדם יכול לחשוב שככל שהוא יתחכם יותר, הוא ירוויח יותר, אבל לא. זה בדיוק מה שכתוב במאמרי החסידות שהזכרנו קודם, לפי שהתחכמות המרובה בתחבולות אינן עוזרות כלל. כתוב, לא לחכמים לחם, שזה שבן אדם הוא יותר חכם ולא גורם לכך שהוא יהיה יותר עשיר, ועד רבה, הן מקלקלות כמוסבר בהרחבה במקומות רבים. שוב, מומלץ ללמוד את ההקדמה של דרך חיים ואת מצוות תגלחת מצורה בספר דרך מצוותיך, אבל אחת הדוגמאות שצמח צדק נותן, אומר, מה קורה שבן אדם עושה יותר מדי השתעלות? זה כמו מישהו שיש לו בגד, הוא אומר, אם הבגד בדיוק מגיע לי עד הקרסוליים, אז זה מצוין, אז אם אני אעריך את הבגד ב-30 סנטימטר או כל שכן, אומרים לו, לא, אם אתה תאריך את הבגד בעוד 30 סנטימטר, אתה כל הזמן תדרוך עליו ותיקשל ותיפול. זה מה שקורה כשיהודי משקיע יותר מדי את הראש שלו ואת המחשבה שלו בהתחכמויות, איך להתפרנס יותר טוב. אנחנו חוזרים עכשיו ליעקב, הרבי שאל למה הוא מקיף רק את הראש שלו באבנים, למה הוא לא מקיף את כל הגוף באבנים. אז התשובה היא על פי הפסוק הזה, הגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב. בשעה שיעקב הלך לחרן, ידע היטב לאן הוא הולך. הוא ידע שיהיה עליו לעבוד בבית לבן הארמי. וכן ידע גם שאפילו בדרך מצויות בחיות רעות וכו'. לפיכך, נטל אבנים והקיף בהם את ראשו, כדי שלא תהיה להם גישה לראש, הוא ידע שעל מה צריך לשמור, צריך קודם כל לשמור על הראש, הראש הוא הכי חשוב, עליו צריך לשמור, על הראש להיות מוגן, ובטרדות הדרך או בעבודת לבן, כלומר בהכנות לפרנסה ובפרנסה, יעמול רק בידיו. וזו גם הורה לכל אחד, שעליו לדאוג שראשו יהיה מוגן, אנחנו צריכים לשמור על הראש. וכשהראש יהיה כפי הראוי, שהראש יהיה מלא בתוכן החיובי, בתוכן משתבח ועסוק בדברים הטובים, יהיו הידיים והרגליים ממלא כפי הצורך. עסק הפרנסה יהיה על פי השולחן ערוך,
הידיים תהיינה באופן שרק שמאל דוחה ואילו ימין מקרבת, והרגליים תהיינה רצות לדבר מצווה, ככה בן אדם בעצם, הוא חי כמו שיהודי צריך לחיות, כל הגוף שלו חי כמו שהגוף של יהודי צריך לחיות. רבי מדייק, עם מה יעקב השתמש לגדר את הגוף שלו, מה הקיף יעקב וגדר את עצמו מן העולם, כך שהעולם לא יוכל להשפיע עליו, באבנים דווקא. לא בשכל ולא ברגש, כי באבנים. מה מיוחד באבנים? בסוג הדומם שאין בו כל רוח חיים, ואפילו לא נפש הצומחת. באלו קשר יעקב את עצמו, יעקב שומר על הראש שלו, על ידי דומם, על ידי אבנים, שהם דומם, הכי דומם שאני יכול לחשוב עליו, זה האבנים. מה יש ללמוד מכך? הוראה מכך היא, היוצא לעולם ורוצה שלא יושפע ממנו, צריך תחילה להתקשר בקבלת עול מלכות שמיים שלמה, אבנים, שכל ורגש אינם מספיקים לכך. למה? דיברנו על זה בשבוע שעבר, שהשכל הגבוה ביותר שיהיה, עדיין הוא אנושי. והכוח של מסירות נפש ושל התמסרות בקבלת עול, זה לבוא ולהגיד שאני עובד גם מעל השכל, מעל האנושיות שלי. אז בשביל לקשור את עצמי, שאין לי קבלת עול מלכות שמיים כמו שצריך, אני צריך אבנים ולא שכל ורגש. שכל ורגש אינם מספיקים לכך, ועליו לחוש עצמו כאבן דומם. אם לא שיוויתי ודוממתי ונפשי כאפר הכל פיר. הדומם, מה המיוחד בדומם? הדומם אינו מסוגל להזיז עצמו ממקומו. אבן, יש מונחת פה אבן, היא תישאר פה עד שמישהו יזיז אותה. עד שמישהו ייקחהו ויעבירו אל המקום אחר. גם הוא, גם האדם צריך להרגיש עצמו כדומם, עבד פשוט שהקדוש ברוך הוא נופתו ממקום למקום, ועליו להניח שיישא אותו לשם השלמת הכוונה והשליחות שהקדוש ברוך הוא הטיל עליו. אנחנו כל פעם רוצים, כל היהודי רוצה למלא את השליחות שלו, ולפעמים גם שם מתחכמים הרבה. אז אולי זה באמת דבר חשוב, שכן, לא הוא להתחכם בשביל השליחות. אבל גם כאן כדאי מאוד להסתכל ב... בחוברת נפלאות של השבוע, שהיא נפלאה במיוחד ומלאה שיעורים מאוד מאוד מיוחדים. השיעור השני בחוברת הוא על הסוד של השיריים, שמי שנשים עצמו כשיריים. והדוגמה שמביאים שם ממש לקראת סוף השיעור, אז מביאים דוגמה מרב גודל אייזנר. רב גודל אייזנר, הוא היה חסיד גור, הוא היה משפיע בישיבה של גור. וכשהוא הגיע לישיבה, אז הרבי מגור דאז, מי שאז היה הרבי מגור לפני 40-50 שנה, יותר מ-40, סביב 50 שנה, אז הוא אמר לו, אתה תהיה סוג של קולבויניק, אתה תעשה בישיבה, מה שצריך לעשות בישיבה? צריך שהוא ינקה את הישיבה, אתה תנקה את הישיבה. צריך שמישהו יהיה ראש ישיבה, אתה תהיה ראש ישיבה. צריך שיהיה רב, שילמד דיגלה, שילמד אימון, שילמד גוד, מה שצריך לעשות, אתה תעשה. זה בדיוק הדוגמה הזאת, זה עבד פשוט, זה מישהו שהוא משים עצמו כשיריים. הוא אומר, אני נמצא כמו אבן כביכול, לא באפתיות, לא בפסיביות ובחוסר עבודה, אלא אני מוסר את עצמי בפני הקדוש ברוך הוא. אני אומר, הקדוש ברוך הוא, איפה שאתה תשים אותי, זה טוב. איפה שאתה תיתן לי להיות, זה מצוין, זה בדיוק מה שאני רוצה. אומר, רבי, שכר הדבר הוא, כי בסיום הפרשה, מה קורה לאותה אבן? אומר יעקב אבינו, והאבן הזאת ששמתי מצבה, היא אבן אלוקים. לא כסף ולא זהב, כי אם אבנים פשוטות. אומר יעקב אבינו, אותה אבן, אותה התמסרות שלי, לבוא ולהיות אבן פשוט, לבוא ולהתמסר, להגיד, הקדוש ברוך הוא, איפה שאתה תשים אותי, שם אני אהיה, כמו אבן. מה שאתה תיתן לי לעשות, על זה אני אלך. על ידי זה זוכים שאותה אבן, אותה עבודה, היא הופכת להיות, אותה אבן, שהאבנים שהתחברו לאבן אחת, אותה עבודת הביטול, זה הופך להיות בית אלוקים. והרבי אומר, על איזה אבנים מדובר? יתרה מזו, לא אבני עיר מבית מאוכלס, יעקב אבינו לא מקים את עצמו באבנים מיושבות, כי אם אבנים שיעקב מצען בהם הדרך, הן נעשו לבית אלוקים. איך אותם אבנים שזרוקות בחוץ, אבנים שנמצאות בחוץ, איך הם הופכו להיות בית אלוקים? על ידי אימה, על ידי כך שהקיף את עצמו באבנים, ומתוך כך שהתקשר אל הקדוש ברוך הוא בנדר. מה זה נדר? הרי עניין הנדר זה כמו עניין של ברית, כשהרצון והתבונה והרגש אינה מחייבים עשיית דבר פעמים. רק הנדר מאלץ אותו, נדר זה לבוא לאלץ את עצמי לזה נקודה.
על ידי כך הגיע לתכלית העלייה, וחפציו הפשוטים ביותר נעשו לבית אלוקים. וזו הוראה ומוסר השכל הכל, ובמיוחד לעומדים לבנות בית בישראל, חתן וקלה, שמה שצריך לגלות, אכן יש אלוקים במקום הזה, אכן יש הוויה במקום הזה, שלא רק הסידור והחומש הנמצאים בבית הם קדושים, כי אם גם להבדיל, המזלג והקף שבבית, גם הם צריכים להיות קדושים. מה הדרך לכך? ועל ידי מה? על ידי כך שההתחלה היא ויפגע במקום. עד כדי כך שלא רק ביותו ער הוא בשעת התפילה, כי אם אפילו בשעת שנתו, הרי, וזה בכל מקום בו נמצא, שער השמיים, אז הופך הבית וכל אשר בו להיות בית אלוקים. וכמה משפטים את מה שראינו היום, ראינו שיעקב אבינו בשביל לבנות בית כאשר נאמן בישראל, אז הוא יוצא למקום לא פשוט, הוא עוזב את באר שבע, והוא הולך לחרן, לחרון אף של עולם, ושם באותו חרון אף של עולם, הוא עובר ניסיונות בדרך, וכל המטרה של כל הניסיונות וכל מה שהוא עובר, זה להביא שהוא צריך לגלות שיש הוויה במקום הזה, שבמקום הזה, בדרך, יש גילוי אלוקות. איך זוכים לכך? איך מגיעים, איך מקימים בית כאשר נאמן בישראל? איך מגיעים למדרגה שהמיטה שלו שלמה, שמיטתו של יעקב שלמה, דהיינו שכל הילדים הולכים בדרך הטובה ובדרך הנכונה, מגיעים לכך קודם כל שניגשים לחיים נישואים, מבינים שהעיקר זה תפילה, שיפגע במקום, ולא סתם שהוא פוגע במקום, אלא ראינו שזו תפילה רשות, דהיינו שהוא מבין שגם בענייני הרשות, גם שם יש תפילה, ומתוך אותה עבודה של ניסיונות, שכולנו עוברים וחווים אותה, אז משם באמת בונים את בית ישראל, בונים את הבית היהודי האמיתי, מהמקום הזה, שכולנו נזכה בזאת, השם שכבר זכה להתחתן, שנזכה לראות ולגלות את האלוקות בתוך הבית שהוא הקים, ובתוך כל ענייני החולין, כביכול ענייני הרשות, שאנחנו שקועים בהם, שנזכה לראות את הקדוש ברוך הוא, אכן יש הוויה במקום הזה, בתוך הקדושים הזאת, הוא הקדוש ברוך הוא נמצא שנזכה, לגלות את זה, וזה מי שכבר הקים שעוד לא הקים שיזכה בזאת השם, להכין את עצמו לבית אשר ונאמר בישראל שלא עושים את זה, שהוא מתמיד את עצמו קודם כל, ובית המדרש השם בעבר, ושהוא עסוק בתורה ובתפילה, במיוחד בתפילה, יותר ממה שהוא עסק לפני כן, וכך הוא גם זוכה לעבוד בכל הניסיונות, ולהצליח בזאת השם.